יש לי בעיה בלב, שאני לא ממש יודעת איך קוראים לה. כל בוקר אני צריכה לקחת כדור, ואני אסור לי להתאמץ יותר מדי או להתרגש יותר מדי. אסור לי להשתתף בשיעורי ספורט או בחוגים שעושים שם יותר מדי מאמץ, כמו ריקוד, כל מיני דברים כאלה. כדור. מה את הולכת לעשות היום, אמי? אמא, אני יכולה ללכת לבריכה? ממש, ממש לא. למה? כן, את יודעת למה. אבל כל החברות שלה לא צריכות את מה שאת צריכה. יש לי 4 בנות. איבדתי את בני הבכור, שבעצם היה בחוג שחייה, במרכז הספורט. שלא היה, כמובן, מכשיר כזה. האירועים האלה זה לא משהו שאפשר לצפות אותו. זאת אומרת שזה ממש יכול להגיע בלי שום התראה. מקום העבודה, למשל, שהבת שלי התמוטטה. בלי שום התראה. היא פשוט נפלה. והיא קיבלה אירוע. וזהו, זה הפחד, כל הזמן. אז ככה, לפני שנעלה ככה לבית העלמין, מחר יש לי יום הולדת, ועבר כתבה לי ברכה אחרונה, שאני מדי שנה, כבר 6 שנים, מקריאה לעצמי את אותה ברכה. זה הזוי להסתכל על... כאילו היא פה. כבר אין בגדים עם ריח, בהתחלה היו בגדים עם ריח ושמרתי אותם בשקית כזאת. אין. אז נשארו את הזיכרונות, הדברים האמיתיים כאלה בכתב היד. ו... האם זה אפשרי להכניס לדף קטן את כל האהבה בלב שלי? אני לא אחשוב שזה דף. אני אדמיין שזה הלב שלך, ואז אני אוכל לכתוב לך אין ספור ברכות. כי הלב שלך כל כך גדול שתמיד יהיה בו מקום. ואני יודע ש... ואני אדע שכל משפטי האהבה שלי בלב יהיו חרוטים בליבך לעד. בטיול שלנו לקניה היא קיבלה וירוס של שפעת שפגע לה בשריר הלב, ומאז היא הייתה עם בעיה לבבית שטופלה בתרופות. היא אמנם הייתה מורדמת ומונשמת, אבל היא קיבלה חיים במתנה. ותפקדה עם מגבלות. זה היה לקראת שיעור היסטוריה. צעדתי לעבר הכיתה בכוונה, מתוך כוונה לנהל שיעור כרגיל, ובר רצה לכיווני, חמודה כתמיד, מחויכת, רותי, פליז, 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 אנחנו רוצים לעשות חזרה על ריקוד שהמצאנו, פליז, אני מתחננת, אני מבקשת. והם רקדו? מישהו צילם את זה? ואז היא אמרה שהיא מרגישה לא טוב ורצתה, רואים אותה חולפת ככה על המצלמה ומנסה להגיע לכיסא. פה זה נעצר. ופתאום שמעתי צעקה נוראית. רותי בר נפלה. אני מקבלת שיחת טלפון, אמא תגיעי מהר לכיתה. בר התעלפה, היא נראית מתה. החלו צעקות נוראיות, הילדים נורא נלחצו, גם אני. אינסטינקטיבית, הדבר הראשון שעשיתי היה להפוך אותה. הוצאתי לה את הלשון והחזקתי וביקשתי מאחד הבנים בכיתה שירים את הרגליים, וביקשתי מילדים שירוצו להזיק עזרה. איכשהו הגעתי ליישוב, פרצתי את השער ואני רואה את בר שוכבת על הרצפה, שתי מורות מנסות לעזור, להחיות אותה.
שאלתי איפה האמבולנס, אמרו לי שהוא עוד לא הגיע. והגיעה רופאה מהמרפאה, ושאלתי מה עושים? למה לא עושים החייאה? אז היא אמרה שהיא לא יודעת לעשות החייאה. למרות כל המאמצים שנעשו, בר נפטרה על רצפת הכיתה. זה היה נורא, פשוט נורא. כשאני הגעתי, אגב, היה לה עיניים פתוחות, אני סגרתי אותם אחרי כן. אני זוכרת שהחזקתי לה את היד ולא הבנתי איך היא כל כך חמה ולא יכול להיות שהיא מתה. זה היה נראה לא ברור לגמרי הסיטואציה. שהיא נראית חיה, אבל היא מתה. היה לא נתפס. המעבר החד הזה ממקום של מחנכת, תומכת, קשובה, נותנת כתף במידת הצורך, מסייעת, עוזרת למקום של אדם שלא מסוגל לעשות שום דבר ושאין לו את הכלים לעשות משהו בכדי להציל חיים של ילדה, של פרח. בוקר טוב לכולם, שמי לימור הירשברנד ואני מנכ"לית עמותת הלב של בר. קודם כל אני מאוד מעריכה את זה שהגעתם היום, זה לא ברור מאליו, אז קבלו את מלוא הערכתי הזה שאתם כאן, אני ממש מעריכה אתכם על זה. איך הגעתי בכלל לרעיון העמותה? זה בנסיעה של חן ושלי ככה בדרך. היא אומרת לי, אמא, חשוב מאוד שתוביל לי איזשהו שינוי, תעשי איזשהו משהו, לא יכול להיות שאירוע כזה יקרה עוד פעם, כי ככה, כי אין מה לעשות. זה משהו שהוא לא נתפס. היום פיתחו מכשיר יחסית קטן, שוקל 1.2 ק"ג, שמדביקים לו שתי מדבקות. לא צריך להיות פרמדיק, לא צריך להיות רופא, פשוט צריך להקשיב להוראות ולדעת. והיום כל אחד, כל אדם, יכול להציל בזכות המכשיר הזה. והתחלתי לבדוק את כל הסיפור הזה שנקרא, מה אפשר היה לעשות כדי להציל את בר. ואז גיליתי שהיה מכשיר שקראו לו דפיבולטור, שאחר כך נדע טיפול נמרץ הביאה אותו. וזה בעצם הדבר היחיד שיכול להציל באירוע של פרפור חדרים. הוא למעשה עושה שוק חשמלי, עוצר את הלב, מתחילים מההתחלה. אהלן, אייל. לימור. מה נשמע? נמוד. סוף סוף נפגשים. סוף סוף נפגשים. אנחנו איתך בפרויקט הזה, זאת אומרת, אין ספק. נרתמנו לזה, נלך על זה, אפשר... אני יודע מה זה, אני מושתל כבד 9 שנים, אני חי בזכות איזושהי תרומה אלטרואיסטית, אני חי ואני מתעסק בהצלת חיים, כי אני יודע מה זה, אני יודע מה זה. אני, אם לא הייתה משפחה מקבלת החלטה כזאת, אני לא הייתי פה, ואני לא פה, זה לא רק אני, יש לי 5 ילדים, יש לי נכד בן שנה. הבייבי שלך זה הבייבי, לא הכרתי את בר, אבל ממה שקראתי וראיתי וכל מה שאת עושה, אני חושב שמנהל בית ספר שלא מקבל החלטה שהוא רוצה את הדפיבולטור, לדעתי זה פשע. אנחנו נעבוד גם על נושא החוקה וגם על נושא של עקיפת החוק וגם על נושא של הגברת מודעות ופעילות של נושא. אני שמחה שאתה... אם את הולכת לבעדי הורים, אני אומר עוד פעם, אין לבית ספר כסף, כשיהיה לו שישלם, אני מוכן לעמוד מאחורי המילה הזאת. תשמעו את זה גם אחרי שנה. תודה רבה על שיתוף הפעולה. Don't look back, I'm moving ahead, I'm on my track. Thank God for that. When all the minds are put to sleep and there's a voice that cuts so deep, it hurts to listen and it hurts to speak.
should have heard it long ago, but it ain't easy to let go upon a notion or a word, upon a phone call or a swerve. I stay too long, I stay too long. Whatever you may choose or say, well, I lied on that.